טוב, כמו שאתם רואים בזמן האחרון, אנחנו עוד שנייה כנראה, לא בטוח, במדינה הזאת שום דבר לא בטוח, כנראה נהיה באיזושהי מלחמה בצפון. עכשיו, לפי מה שהבנתי, תראו איזה מטומטמים בממשלה, כרגיל. אחרי זה אנשים מתפלאים למה יש חורבנות ושואה וטבח ורצח ודברים מחמירים משנה לשנה. תראו מה רוצים לעשות בישראל, תראו איזה עם מפגר, תסתכלו, לא למד כלום מהטבח באוקטובר. בישראל אמרו כי אפשר לבצע מלחמת בזק. אתם מבינים איזה מפגרים? כאילו, תבינו שהממשלה, ראש הממשלה רוצה לעשות מלחמה עם החיזבאללה של איזה כמה שבועות. זהו. יעני לתת להם סיבוב, לפתח אותם, כדי שעוד 20 שנה הם יהיו פי מיליארד יותר חזקים וגדולים. אתם מבינים? זאת אומרת, הוא גם מחכה שבצפון יהיה טבח, ואז הוא יתחיל להבין שצריך להשמיד את החיזבאללה. כמו בחמאס, כל פעם בחמאס הוא עשה מלחמות בזק של כמה שבועות, נכון? חודש, חודשיים. הנה, החמאס בסוף ביצע טבח, ואז הוא החליט לצאת למבצע שהוא פשוט יותר גדול. אל תחיו בסרט, אף אחד לא מכריע את החמאס, זה חרא בתחת. זה עם שקרן ומטומטם, ממשלה מחורבנת ושקרנית, לא מכריעים שום דבר. וכמו שאני תמיד אומר, בגלל זה צריך לבחור אנשים באמת שהם באים לעבוד. אנשים למשל כמו בן גביר או ליברמן, משהו בסגנון, שבאמת ישברו לאויב את העצמות. למה תראו, הממשלה הזאת היא תרצח את כולכם. היא מביאה לכם שואה על גבי שואה. מה שהיא עושה פה זה למעשה לקחת את הגידול הסרטני ולתת לו לגדול ולחשל אותו כדי שעוד 10-20 שנה הוא יהיה בלתי מנוצח הוא יהיה. מבינים? עכשיו גם עם החיזבאללה, למה? החיזבאללה לא עשה טבח, נכון? בינתיים. למרות שהיה לו תוכניות כאלה. אז אומרים בוא נעשה מלחמה איתו, נעשה איתו איזה סיבוב של איזה חודש, כמו לבנון השנייה, נחכה שעוד 20 שנה הוא יעשה לנו טבח בצפון, ואז אולי ניכנס איתו למלחמה סופנית. אתם מבינים איזה מדינה מטומטמת? לא לומדים כלום. תראו כמה ממשלה מטומטמת, מגה מטומטמת. לא לומדים שום דבר. אתה הולך לעשות סיבוב עם החיזבאללה, אתה מפגר, תגמור אותו. הוא עכשיו בינוני. עוד 20 שנה יהיה לו נשק גרעיני והוא יהיה בלתי מנוצח ויעשה לך טבח ענקי. הוא יבוא כבר אל ישראל, הוא יפלוש לישראל, יכבוש אותה. אנשים לא מבינים את זה. הנה, תראו, עשו עם החמאס את אותה שיטה. כל שנה, שנתיים, שלוש מבצע. עוד סיבוב ועוד סיבוב ועוד מלחמת בזק, כמו הפרצוף תחת שלו, הישראלי המעפן, החפר הזה. והנה, עברו להם 40 שנה מאז שהחמאס קם, הוא ביצע טבח, יעני, הגיע לרמה ממש גבוהה. זה מה שקורה שעושים סיבוב כל פעם לגידול הסרטני ונותנים לו כדורי הרגעה. במקום ללכת איתו הכרעה עד הסוף, לגמור אותו, לזכור את הסיפור פעם אחת ולתמיד כמו שצריך, נותנים לו מלחמות בזק, כיפים, נותנים לו כיף לסיבוב הבא. עכשיו הוא עושה את אותו נוהל מזדיין עם החיזבאללה. תראו איזה מטומטם, מה זה מטומטם? חבר'ה, מי שבוחר באיש הזה, ואני אומר לך את זה בתור איש ימין, מי שבוחר באידיוט הזה, הוא צריך לראות לעצמו בראש. באמת, אסור לבחור באנשים כאלה, מביאים עליכם חורבנך. לא מעניין אותו כלום, מעניין אותו רק הבטן שלו. לא מעניין אותו העתיד בכלל. הוא הרי עוד 20 שנה יהיה באדמה. הוא בן 90, הוא יהיה בן 90 ומשהו, הוא יהיה זקן, הוא כבר לא יכול לתפקד. לא מעניין אותו, מעניין אותו הבטן שלו. מעניין אותו שקט. רואים את זה גם ב-2021. מה קרה ב-2021? ירו 100 רקטות בפסח. אז מה עשה? ביבי לא רצה להחזיר. אמר לו בן גביר, תגיד לי, אתה נורמלי? בחרנו ממשלת ימין-ימין. לא, לא, זה לא היה ב-2021, זה היה ב-2023. אמר לו, בחרנו ממשלת ימין מלא מלא. איפה בדיוק הממשלת ימין מלא מלא שלך? אז הוא אמר, נכון, צודק, יצא למבצע בג'יהאד האיסלאמי, הרג איזה כמה, 3 ימים, וכמו הפרצוף שלו והלך. אתם מבינים איזה תינופת, יעני, תבינו, לא אכפת לו כלום, פשוט לא אכפת לו, חבר'ה, מי שבוחר בו פשוט מטומטם רצח. חבר'ה, זה ממש לא איש ימין. עובדים על האמא שלכם, גם שיהיה לכם ברור. עוד כמה שבועות יוצאים מרפיח, נגמר המבצע. ונשארו 20,000 חיילי חמאס. תבינו כמה עבדו עליכם, זה פשוט מבצע יותר גדול, זה הכל. חבר'ה, תעשו חושבים טוב טוב במי אתם בוחרים באמת, כי שיהיה לכם ברור, בלי קשר בחירות לא בחירות, זה לא פוליטיקה פה. שיהיה ברור, עוד 15-20 שנה, לאיראן יהיה גרעיני והתחלק את זה לכל האויבים שלה, ביניהם גם חיזבאללה וחמאס. שיהיה ברור, אם ישראל לא תשמיד את האויבים שלה עכשיו, שהם קטנים וחלשים, עוד 15-20 שנה הם יהיו פי 100 יותר חזקים עם נשק גרעיני, והם יבואו לישראל. ככה זה גידול סרטני גם. הוא פורץ אליך, הוא כובש אותך יום אחד. יום אחד תקם בבוקר כאבי תופת, זהו, הסרטן מלחמה סופנית, גמרנו. הסרטן מגיש שהוא מוכן, ואז יוצא למלחמה סופנית והוא גומר אתכם. וזה בדיוק מה שקרה ב-7 באוקטובר, וזה יקרה עם כל אויבי ישראל, ביניהם איראן, חות'ים, חיזבאללה וכל המיליציות, כולם ביחד.
לא עכשיו, עוד 10-20 שנה בערך. וכל זה בגלל שהממשלות המזדיינות פה, מה הן עושות? כל פעם נותנות כיף, ואומרות לא, לא, שהממשלה הבאה תטפל בזה. תראו איזה חאפרים מסריחים, תראו איך הם מוכרים אתכם. מוכרים את הדם של הילדים שלכם ושלכם, בתוך העצלות.